הפרויקט שלי זה פרויקט שליטה על רובוט באמצעות המחשבה. זה נקרא באנגלית BCI, Brain Computer Interface. השתמשתי בסורק זעיר של חברת אימוטיב, שבעצם הוא סורק גלים אלקטרומגנטיים, EEG. בעצם אני מקבל את הגלים מהסורק הזעיר. הגלים הגולמיים, אני מכניס אותם למערכת שאני בניתי, מערכת תוכנה שהיא מבצעת סינון ראשוני, ואחרי הסינון הראשוני של להוריד את הרעשים מהגל, היא בעצם מעבירה את זה למסווג, גם מסווג שאני בניתי, שהוא יודע לסווג את המחשבה לפקודת מכונה. היישומים של זה בעולם האמיתי יכולים להיות אינסופיים ממשחקי מחשב, שאתה יכול לשחק ולהזיז דברים עם המחשבה במשחק עצמו. זה יכול להיות לשלוח SMS תוך כדי נהיגה, זה יכול להיות כיסא גלגלים לנכה, לחולי ALS שלא יכולים בשלב מסוים להזיז אף שריר בגוף שלהם, זה יכול להיות סתם לשבת בסלון ולהיות עצלן ולהעביר ערוצים בטלוויזיה. זה פשוט אינסופי.